טוב, שלום לכולם, אני מלקובסקי אלכס. ומה שאני הולך לדבר היום זה בעצם איך לעשות סימולציה, ככה שהיא תתאים למדידה במעבדה. השקעתי בזה לא מעט שנים, ספציפית בנושא הזה, ואני מכיר אותו משני הצדדים של המטבע, כלומר גם מהפן של המעבדה, של מדידות. התעסקתי לא מעט בפיתוח טכניקות מדידה, בשיטות קליברציה לציוד, וגם בטסטים של קומפליינס, ולפרוטוקולים של אתרנט ו-PCIe, וגם מההיבט של סימולציה, שזה בעצם אחד הנושאים שאני מתרכז בהם עכשיו, כלומר, איך לסמלץ, מה לסמלץ, ככה שזה ייתן פרדיקציה טובה למה שבאמת יקרה במציאות לאחר הייצור אחר כך. אז בעצם ההרצאה הזאת תהיה בשני חלקים. בחלק הראשון אני אדבר קצת על ה-best practices, קצת common pitfalls, כלומר, ממה להיזהר ומה רצו לעשות. ובחלק השני אמירם יראה איך מממשים את העקרונות האלה על טסט קייס ספציפי של דיזיין של high-speed. את רוב הדברים האלה אנחנו לצערי למדנו בדרך הקשה, אז בתקווה שאתם לאחר ההרצאה הזאת לא תצטרכו לעשות את אותם השגיאות שעשינו. אוקיי, אז הדבר הכי חשוב לזכור, לפחות מהניסיון שלי, כשאתם עושים סימולציה של ערוצים ל-high-speed serial, זה לא להשתמש באותו מודל לכל הערוץ. זה המפתח להצלחה. כלומר, אם עשיתם את זה, אתם בדרך הנכונה. אלא תשתמשו בדקומפוזיציונל אנליסיס, שבעצם מה שזה אומר, תשברו את הערוץ שלכם למקטעים, ואז תמדלו את כל אחד מהמקטעים האלה בשיטות ובצורה כזאת שתביא לידי ביטוי את האפקטים המרכזיים שאתם באותו המקטע בצורה נכונה. מה הכוונה? למשל, במערכת שיש לה איזשהו PCB, קונקטור וכבל, שזה בעצם איזשהו מקרה מייצג, אל תכניסו את הכל לסימולטור אחד של 3D ותגידו, אני אעשה את כל הדבר הזה ב-3D simulation, ויצא לי הכי, הכי טוב, הכי הכי מדויק, זה שגיאה מספר אחת. אלא תשברו את זה למקטעים, למעשה PCB יש לכם פה איזשהו BGA breakout, שזה מבנה גיאומטרי מסובך, transmission line, uniformy, ועוד איזשהו מבנה של footprint, שהוא יחסית מסובך מבחינה גיאומטרית, ולכן השדות פשטו בצורה לא טריוויאלית, קונקטור וכבלים. אז למעשה, אנחנו נשתמש בסוגים שונים של מודלים, בשביל לייצג כל אחד מהמקטעים האלה, בצורה נכונה, כאשר מבנים מסובכים כמו BGA ופוטפרינטים, אנחנו נרצה להשתמש ב-3D electrical models כמו HFSS או כלים של CST, ויש מגוון אחר של כלים שמאפשרים לפתור את הבעיות האלה. ולמבנים כמו transmission lines, אפשר להשתמש במודלים יותר מפושטים, אבל הדגש הוא לבנות אותם בצורה נכונה. ובכן, לא בטוח שהבנתם על מה אני מדבר, אז אני קצת אכנס לפרטים. אז בואו נסתכל בערך על הפלואו של סימולציה שעושים ברוב המקרים. מורכב משלוש שלבים, אחד זה pre-layout, כלומר, זה חלק שבו אתם מסתכלים פחות או יותר איפה יהיו הגבולות של הדיזיין שלכם, אתם תראו מה ה-constraints המכני שלכם, תראו מה אפשר לעשות. בשלב הזה, מה שאתם בעצם תרצו לעשות זה לבדוק את הסטקאפ הנכון שמאפשר לכם להגיע לפתרון, לכן הסימולציות הן יהיו מאוד מאוד גסות, כלומר, רק בשביל לראות פחות או יותר מה קורה. בשלב השני זה שלב שהוא פוסט-לייאאוט, כלומר, יש לכם כבר את הדיזיין, ואתם תרצו לעשות לו אופטימיזציה, ובעצם לבדוק את כל אותם מקרים של מה קורה אם בייצור יש לי יותר אצ'ינג ממה שציפיתי, מה קורה עם החומרים הדיאלקטריים, הם קצת שונים ממה שהיצרן סיפק. בשביל לראות בעצם מה מרחב הפתרונות
שהערוצים שלי יכולים ליפול בהם, כלומר. בשלב הזה אתם תרצו לעשות את הסימולציה הכי מדויקת שאפשר בשביל לתת את הפרדיקציה בצורה הכי טובה, כלומר זה בעצם אחד החלקים המרכזיים פה, ופוסט מניפקצ'רינג, כלומר אחרי שאתם מייצרים את הבורדים וקיבלתם את מה שקיבלתם, תרצו לעשות אקסטרקשן לפרמטרים כמו דיאלקטריק קונסטנס ופרמטרים של טרנסמישן ליין, פרמטרים יצוריים, להזין בחזרה לתוך המודלים של הפוסט לייאוט סימוליישן ולראות אם עדיין כל הערוצים הם עונים לדרישות שהגדרתם מראש. כלומר, האם מה שיצא בסוף זה אכן מתאים. אז בפרי לייאוט סימוליישן בדרך כלל מודלים מאוד מאוד מפושטים, זה רק הערכה גסה, כלומר, מבנים מסובכים, כנראה שאתם תימנעו מזה, אתם תשתמשו בטרנסמישן ליין מודל, שיכול להיות יחסית מפושט, וכנראה במודלים שאתם מקבלים מהיצרן לחלקים כמו קבלים וקונקטורים. בדרך כלל בצורה של S פרמטרים. כנראה שאתם תחברו את שניהם ביחד ותראו מה מרחב הפתרונות האפשרי. בדרך כלל בשביל לבדוק את הסטייק-אפ. כלומר, לבחור את הסטייק-אפ המתאים שיכול לתת מענה לצרכים של הפתרון שלכם. אחד הדברים המרכזיים בעצם שאתם צריכים למדל בשלב הזה, וזה נכון גם לגבי שאר השלבים, זה למדל בצורה נכונה את הטרנסמישן ליינס. כאשר לצורך העניין, מודל של טרנסמישן ליין, נכתבו על זה אלפי מאמרים ומצגות, אבל בעצם יש מספר מאוד מצומצם יחסית של דברים שצריך לתת עליהם את הדעת ולמדל בצורה נכונה. אחד זה הנושא של החומרים הדיאלקטריים, כלומר, המודל של החומרים הדיאלקטריים צריך להיות wideband. בדרך כלל חומרים שהם מאוד לוסיים, כמו FR4, אז מספיק להשתמש ב-wideband debye מודל, שהוא בעצם מצריך רק איזשהו נתון בתדר יחיד של ה-dissipation factor וה-dielectric constant. זה בדרך כלל מספיק טוב בשביל לייצג את המשפחה הזאת של החומרים. חומרים שהם low-loss dielectric, שזה בדרך כלל מה שהולכים להשתמש באפליקציות של high-speed, שהוא מעבר ל-25 גיגביט ו-56, כמו מקטרון 6, מקטרון 7, טפלון. אז התיאור הזה הוא לא יהיה מספיק מדויק, ולכן כדאי להשתמש ב-multiple debye model, שזה בעצם מצריך יותר מידע על התכונות הדיאלקטריות של של הלמינס שאתם משתמשים בהם. מה הכוונה? הכוונה היא שאתם צריכים לדעת איך הוא מתנהג בנקודות תדר שונות, כלומר, לא רק ב-1 ג'יגה, אלא גם ב-10, ב-20, ב-40. ואת המידע הזה לפעמים מאוד מאוד קשה לקבל מהיצרנים. הדבר השני שכדאי לשים לב אליו, בעצם הוא הנושא של מידול הקופר, כלומר מידול המתכות. בדרך כלל מה שייתן לכם את התיאור הכי מדויק, או לפחות תוצאות הכי מדויקות, זה הורי מודל. הבעיה עם זה שלקבל את האינפוט, את הדאטה, בשביל להזין להורי מודל זה נורא נורא קשה. ולכן בדרך כלל הדבר הכי פרקטי זה להשתמש ב-modified Amherstadt או Amherstadt, שזה מודל יותר מפושט, לא מתאר בצורה כל כך טובה, אם כי לפעמים אין ברירה, אז זה או לנחש או להשתמש על מדידות במודל יותר מפושט. יש מספר נוסף של דברים שכדאי להתמקד בהם ולתת על זה את הדעת, זה הנושא של, אוקיי, איך נראה פרופיל בעצם ה-roughness של הקופר שאתם משתמשים, כלומר, בדרך כלל המשטחי קופר, יהיה להם רפנס שונה משני צידי המשטח, כן, יש את הדראם סייד, שייני סייד, המט סייד, וצריך למדל את זה בהתאם. יש כמובן דברים שהם יותר זוטרים, כמו אדג' פקטור ופלייטינג, אבל זה פחות. אז השלב הזה של מידול, טרנסמישן ליינס, הוא שלב קריטי בהצלחה של הסימולציות שלכם, אם אתם מנסים להביא את זה או לנבא בצורה מדויקת את התוצאות שתקבלו במעבדה, כי בדרך כלל פה מפספסים, כלומר, זה השלב שרוב הווריאציה של היצורית היא משפיעה, כן?
ואם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול, אז לא אמרתי קודם. אז למעשה, בשביל להזין את הנתונים שהם ממש wideband, לפעמים אנחנו צריכים ללכת ולהעמיק ממש לדאטה שיט של יצרן אותו, של אותו למינט, כמו למשל במקרה הזה. אני הולך להשתמש בדיאלקטרי הזה ספציפית עם אותו raising content ואותו OV ואותו OV בדיזיין שלי, אז אני צריך ממש לשלוף אותו מהיצרן של אותו, שזה פנסוניק ולא מיצרן הבורדים, שהוא בדרך כלל ייתן לי מספר אחת בתדר אחד, כן? בדרך כלל לציין לך מספר ב-1 ג'יגה של dissipation factor, dielectric constant. אוקיי, בסימולציות של post-layout, בדרך כלל אני ארצה לבנות את המודלים הכי מדויקים שאני יכול, כדי לתת את הפרדיקציה בצורה הכי נכונה, ולהריץ את כל התסריטים האלה, שאני חושב עליהם, של וריאציות ייצור. אז בדרך כלל, כמו שאמרתי, מבנים שהם מסובכים מבחינה גיאומטרית, אנחנו נשתמש בכלים שהם ממש פותרים את זה ב-3D. ומבנים כמו transmission line, אז אין צורך לעשות את זה. בדרך כלל, אם אתם משתמשים במודלים שהם wideband של uniform transmission line, זה נותן לכם את הפתרון. למקרה הזה, כן. צריך לשים לב למספר מאוד גדול של דברים. ואחד הדברים שצריך לשים לב אליהם זה ההבדל בין מה שאתם בעצם מתכננים למה שהיצרן בעצם עושה. למשל, פה יש לכם שתי מקרים, כן? אתם רואים את שכבת המתכת של הייספיד, כן? זה הליינים של הייספיד, ממומשת בשתי צורות שונות. בצד הזה, צד ימין, מהנדס הסיגנל אינטגריטי אמר, תתרחקו מהצ'אנלים של הייספיד, לא רוצה ששום דבר יהיה קרוב אליהם 100 מיל. זה מה שהיצרן עשה קיפ אאוט של 100 מיל. מה שזה יצר, זה יצר אזורים שכמעט ואין בהם מתכת. והדבר הזה קורה ללא מעט בעיות. למעשה, כשאתם תלכו למדל את שני המקרים האלה, למשל, לא יודע, ב-HFSS או CST, שני המקרים האלה יהיה להם את אותו המודל מבחינה אלקטרומגנטית, אבל מהבחינה ההתנהגותית, התוצאה הסופית תהיה שונה מאוד. מן הסתם זה המודל הבעייתי. בגלל שבאזורים האלה, בתהליך של אלימינציה, הפרס הוא יהיה שונה, כן, בין האזורים שיש בהם מתכות לאזורים שאין בהם מתכות. כלומר, למשל, כאן ובאמצע, הלחיצה תהיה שונה. למה זה גורם? זה גורם לשני דברים. אחד, שהגיאומטריה של ה-transmission lines משתנה, בגלל שהאובעים משתנים, וזה בעצם אפקט שהוא לגמרי לא נשלט, כלומר, אתה לא ציפית לזה, לא תכננת את זה, קיבלת משהו. באזורים שיש יותר מתכת, זה יותר עבה, באזורים שיש פחות מתכת, זה יותר דק. והדבר השני, שהתכונות הדיאלקטריות משתנות. בגלל שהחומרים האלה מורכבים מסיבים של גלאס, שהם נשארים אותו דבר, אבל החלק השני, שזה הרזין אפוקסי, קצת משתנה, זה אומר שהתכונות הדיאלקטריות השתנו גם הן. באותם האזורים, לוקאלית, כן? כלומר, כאן או כאן, ליד האזור הזה, יהיו לו תכונות אחרות, גם מבחינת האימפדנס, לוס, כלומר זה יהיה transmission line עם תכונות אחרות. מה שיותר גרוע זה תכונות שאתה לא שלט עליהן, קיבלת את מה שיצא, למעשה, כן, שני המקרים האלה, לפחות בדרך כלל ממדלים את זה עם אותו מודל, אבל זה לגמרי לא ריאליסטי, והתוצאה יכולה להיות מאוד מאוד כואפת, זה מקרה אמיתי שלנו,
כל הליינים, לפחות בדיזיין הזה, היו אמורים לצאת עם אותו לוס, כן? פחות או יותר, וקיבלנו פה פיזור מאוד מאוד גדול של באטניואציה, שלא ציפינו אליו. כן. סבבה. אז post-manufacturing simulation, מה אנחנו בעצם רוצים להשיג בזה? בדרך כלל, תכננו את מה שתכננו, שלחנו לייצור, יצא משהו. אנחנו רוצים א' לוודא שמה שקיבלנו זה מה שתכננו. אנחנו יכולים למדד את זה, אבל בדרך כלל מספר קטן של מקרים, למשל ליין בודד, שתי ליינים. אבל אנחנו רוצים להבין האם סך הכל, כן? כל הדיזיין שלנו, למשל אם יש לנו 128 ליינים, האם הן עונות לדרישות שהצבנו. אז מה שנעשה בתהליך הזה, אנחנו נעשה extraction של גם של הגיאומטריות שקיבלנו בטרנסמישן ליין, גם extraction של תכונות של מתכת וחומרים הדיאלקטריים. נזין בחזרה לסימולטורים שלנו ונוודא שאנחנו עומדים בדרישות. ובדרך כלל אנחנו נשתמש באותו סטאפ סימולציה כמו שהשתמשנו בפרי-לאוט. סליחה, בפוסט-לאוט. רק עם נתונים יותר אמיתיים. כמה דברים שאנחנו צריכים לעדכן, זה בדרך כלל הגיאומטריה של הטרנסמישן ליינס. תעשו קרוס-סקשן, זה לא עולה יקר, אבל זה נותן לכם המון המון מידע, ורק מתוך זה אתם יכולים להשיג המון המון דברים. כלומר, בדרך כלל בייצור הגיאומטריות יוצאות קצת שונות, למשל, במקרה הזה, העובי של השכבה הדיאלקטרית הזאת והעובי של השכבה הדיאלקטרית הזאת זה שונה, למרות מה שתכננו. וזה משפיע על התכונות החשמליות של אותם הערוצים. דבר נוסף שכדאי מאוד למדוד ולמדל זה הנושא הזה של רפנס. בדרך כלל אין את היכולות האלה אין-האוס, אבל יש מעבדות שיכולות לספק לכם את המידע הזה, אם תיתנו להם איזשהו סמפל של הבורד שלכם, הם יכולים למדוד את הפרמטרים האלה ולתת לכם את זה, ויעקב פה עשה עבודה מצוינת בנושא הזה, והציג את זה פה גם בדיג'יקון, לפני 3 שנים אני חושב. אז כן, זה בעקבות העבודה שלו, והרבה כאב ראש, גם אחרי העבודה שלו. עד שזה נכנס לתהליכים שלנו. אוקיי, אחד הדברים הנוספים שתרצו לעשות זה extraction של dielectric properties. קחו בחשבון שכשאתם עושים extraction של dielectric properties מבוססי מדידות, אתם בעצם מוצאים את הדיאלקטרי האפקטיבי. כלומר, אם יש לכם שתי שכבות ויש להם תכונות שונות, אז מה שאתם רואים, ה-DK שאתם מוצאים וה-DF שאתם מוצאים, זה סך הכל מה שהטרנסמישן ליין הזה רואה בצורה אפקטיבית. בגלל הדברים האלה ובגלל השוני של הגיאומטריות, אם לעשות את זה נכון, אתם צריכים לעשות את זה עבור כל שכבה של ראוטינג. כלומר, יש לכם 4 שכבות של ראוטינג, אתם צריכים לחזור לתהליך הזה 4 פעמים. לפעמים זה מתגמל, לפעמים זה לא. כל אחד והשיקולים שלו. בדרך כלל איך עושים את זה? לוקחים איזשהו מבנה שהוא יחסית פשוט, למשל transmission line בשתי אורכים שונים. בעצם מורידים את ההחזרות ואת התכונות הפרזיטיות של אותו מבנה, אם זה בתהליכים של קליברציה, אם זה ללא איזה שהם תהליכים מסובכים, אלא פשוט על ידי חיסור. ואתם מסתכלים על ההבדל בעצם בין הלוס בצד הזה, הלוס בקו הזה, ללוס בקו הזה. כלומר, אתם מסתכלים על ההפרש. אתם יודעים מה ההפרש באורך, אתם יכולים למדוד את זה, לדעת את זה במדויק, ובהתאם לזה אתם יכולים לבנות מודל שהוא יחסית פשוט ולכוונן את הפרמטרים של DKDF עד שתקבלו אטניואציה, פאזה, פייס דיליי, בהתאם לציפיות. אחר
חשוב לקחת בחשבון את הגיאומטריות של המודל שלכם, כן, שיהיו תואמות לגיאומטריות, כן. גם קווים דיפרנציאליים וגם קווים רגילים, אתה עושה DK גם לזה וגם לזה? כן. אם יש לך בדיזיין, כן. כי עוד פעם, אתה, זה לא באמת ה-DK וה-DF שאתה, של החומרים הדיאלקטריים. אתה מסתכל על משהו אפקטיבי שבהתאם לטופולוגיה של הראוטינג שלך. איך מגיע מהאפקטיבי כאילו ל... מה? איך מגיע מהאפקטיבי ל-DK הרגילים? אתה לא מגיע. אתה, מה שאתה עושה, אתה בונה מודלים, כן, עם ה-DK האפקטיבי וה-DF האפקטיבי, שמייצגים בצורה נכונה או בצורה מדויקת את ההתנהגות של אותו transmission line באותה שכבה עם אותו טופולוגיה. ואתה יכול להגיע לתוצאות מאוד מאוד קרובות, בערך ככה זה נעשה. כחול פה, אם אני לא טועה, זה המדידה, והאדום זה הסימולציה, אבל... כן, בערך. חשוב לקחת בחשבון שאתה צריך לשמור על אימפדנס. זה אה, כן, במודל ובמציאות, כלומר, גם להתחשב בגדלים ה... גם בגדלים הפיזיים. כלומר, שאלת המסמי שלנו, אתה צריך את המידע הזה בשביל לעשות את החלק הזה בצורה נכונה. כן. כשאתה מוציא את ה-DK האפקטיבי, כשאתה מזין את זה לסביבת הסימולציה שלך, מסתכל מה ההבדל בעצם במשחק לא, משחק אימפדנס, לעומת הגישה של לקחת את נתוני היצרן המפורטים אשר הראית בטבלה, כן? ועם שימוש ב-Wideband Model וכל מה שאמרת, האם באמת יש הבדל מהותי בין זה לזה? כן. מהניסיון שלי, יש הבדל מהותי. בדרך כלל גם הנתונים שנותן לך היצרן של, של החומרים האלה, התכונות שלהם קצת השתנו בתהליך הייצור, אחרי שהם פרוססט. גם בדרך כלל היצרנים מוסיפים לשם עוד לא מעט דברים. כלומר, בשביל להדביק את השכבות יש... בעצם דבק, שאתה לא ממדל את זה, יש לך שכבות של פלייטינג, שאתה לא תמיד מודע לזה. בדרך כלל, אתה לא תדע בדיוק מה עושה היצרן. כלומר, ככל שאתה תחפור יותר, אתה תגלה יותר... דברים שהוא לא מספר, פשוט לא מספר. מה שאתה אומר שבעצם אתה צריך לייצר קונפיגורציה מסוימת לפני שאתה בכלל הולך לעשות את זה לפרודקשן. העצה שלי, כן, לפני שאתם הולכים לפרודקשן עם... בעצם הבורד האמיתי, או בעצם המערכת האמיתית, תוציאו אצל אותו יצרן, תוציאו טסט בורד, בשביל רק לכוונן את ה... באותו הסטאק-אפ, עם אותם החוקים, רק בשביל לכוונן את הדיזיין שלכם, יעלה כמה אלפי דולרים בדרך כלל. זה או זה או שתיקח יותר מרג'ין למערכת שלך. או שתקווה לטוב, זה גם לפעמים זה... זה הפתרון שהולכים עליו, כן? מייצרים משהו ומסתכלים עם זה, בסדר, לא בסדר. סבבה. אז אחד הדברים שצריך לקחת בחשבון כשמדברים על קורלציה ובכלל סימולציות, שאחרי הייצור, כן? אם אתה תסתכל על אוכלוסייה של, של PCB, של, של אותם הבורדים שלכם, התכונות שלהם יהיו שונות, בין בורד לבורד. כלומר, באותו הבאץ', למשל, פה אנחנו מסתכלים על איזשהו בורד, כן? אותו ערוץ במספר בורדים. אנחנו רואים פה את הוויה, כן? זה בעצם הסטאב של הוויה, וכל פעם הוא יצא קצת שונה. כלומר, יש וריאציה מאוד מאוד גדולה בין בורד לבורד. אז כשאתה עושה קורלציה, אוקיי, אז איזה מקרה בחרת? את המקרה הזה או את המקרה הזה? מה היה לך בסימולציה? איזה מהם? כנראה שהתכונות שאתה תקבל פה, של החזרות, הן יהיו מאוד מאוד שונות, כן. עוד דבר לפעמים קורה כשאתה, יש לך פשוט transmission line, למשל זה מקרה של transmission line שעובר בטופ, כן, מיקרוסטריפ, ויש לו וריאציה של אימפדנס, למה? כנראה שיש לו plating שהוא uneven, הוא משתנה, קווים שהם... קצת יותר, קווים שיצא קצת פחות, קצת...
איזה תדר זה? אה? תדר זה עבריינות. זה TDR. כלומר, בערך, אה? פיקו סקנדס. נכון? זה... אני... קשה לי להגיד לך, אני חושב שזה ננו סקנדס, בין שנתה לשנתה, אבל... וצריך לקחת בחשבון שגם אם אתה תשווה שני ערוצים, לפעמים הם יהיו שונים. אז אין פה משמעות של לעשות קורלציה למקרה יחיד, אלא אם כן אתה מזין את הנתונים של אותו מקרה לתוך הסימולטור שלך. כלומר, תמיד יש הצורך להסתכל על סך כל האוכלוסייה. כן. מדידות. בדרך כלל אנשי סימולציה אומרים, תלך למדוד את זה במעבדה ותגיד לי מה יצא, מתייחסים לזה כאל תורה מסיני. צריך לקחת בחשבון שלמדידה יש דיוק, כן? בהרבה מקרים אנשים לא מודעים לזה, והם חושבים שמה שיצא להם במדידה, יש פה כמה מדידות של ערוצים, למשל מדידה של insertion loss, אבל בלי הגרף הזה זה חסר תועלת. מנסים להגיע לקורלציה של 1 dB ב-30 ג'יגה, אין לזה שום משמעות, כלומר, אתה לא יכול להגיע לזה, יש לך אי ודאות במדידה. בדרך כלל זה קורה כשאתם משתמשים במיקרופרובינג, לקראת התדרים הגבוהים זה מתחיל להתחרבש. כן, זה... זה פיקו, אבל יש להם פרובים עד 60 ג'יגה שאנחנו... זה שהפרובים שלהם עד 60 ג'יגה, זה רק אומר שהקונקטור שיש להם, הוא תומך ב-60 ג'יגה, שזה 1.85. מה שיקבע לך את הדיוק, ובעצם את הבנדוויף, זה שיטת הקיול שאת משתמשת בה, ובעצם הפיץ' בין הסיגנל לגראונד בפרוב, והטופולוגיה, כלומר אם זה GSG או SG. איזה פיץ' השתמשנו פה, אם אני לא טועה, 750 מיקרון GSG. זה מק. יש 60 כאילו פיצים. אה? לא יודעת, אנחנו עושים ב-60 ג'יגה עם פיקו פה ו... אוקיי, נראה שזה ב... לא בווייד פיץ'. לגיאומטריות של פאקג', 150 מיקרון כנראה, 100 מיקרון. כשאתה בעצם מודד גיאומטריות של PCB, אז יש לך מגבלה שאתה צריך להשתמש בפרובים של ווייד פיץ', בגלל שהפיצ'רים ב-PCB הם... גדולים יותר, כלומר יש רזולוציה מסוימת שהיצרן יכול לייצר, שזה בעצם 2 מיל, אם אני טועה, נכון? בסדר, אז בואו עכשיו קצת נדבר על קורלציה. בדרך כלל אם אנחנו מסתכלים על תכונות של הערוץ, אפשר ככה לפרק את זה לשלוש משפחות, אחד זה transmission, reflection ו-mode conversion. כאשר mode conversion, הכוונה היא של כמה מהסיגנל שלך, הדיפרנציאלי, הופך לרעש common, וכמה מהרעש common מתלבש לך על סיגנל הדיפרנציאלי. זה בעצם המודד. כאשר אנחנו מנסים להגיע לקורלציה בפרמטרים של transmission, כמו insertion loss, מעניין אותנו מאוד להתמקד באטניואציה, ומה שבעצם יקבע את האטניואציה, או בעצם את עד כמה קרוב אנחנו נגיע, לרוב זה הגיאומטריה של transmission lines והמודל הדיאלקטרי, כלומר, כולל הרפנס של המוליכים. זה בעצם מה שאנחנו צריכים להתמקד בו. Reflections, כלומר החזרות, בעצם הטופולוגיה היא תקבע האם אנחנו קורלטיביים או לא, אם אנחנו בעצם ממדלים בצורה הנכונה את הטופולוגיה, כלומר, אם אנחנו יודעים בערך להעריך מה ה-mismatches, ולמקם אותו בצורה נכונה לאורך הקו, אז כנראה שהרפלקשנס ייצאו נכונים. מוד קונברשן, בדרך כלל אנחנו צריכים לדאוג לסימטריה. P ו-N's Q וכל מיני פייס שיפטרים שמפצים על הדיליי. בדרך כלל זה המיקום שלהם ועד כמה הם מפצים. זה בעצם יקבע לנו האם אנחנו מגיעים לקורלציה טובה. האם קשה לעשות את זה? בשביל frequency domain correlation, התהליך הזה הוא מאוד כואב, כלומר, זה לא פשוט לעשות, והקושי באמת עולה, כלומר, אם transmission line זה קשה, reflection זה עוד יותר קשה, להגיע לו לקורלציה ב-return loss,
צריכים המון המון מאמץ, ומוד קונברשן, אני ממליץ לכם לוותר על זה בדרך כלל, אם אתם לא חייבים. כאשר בתחום הזמן, בדרך כלל הדברים יראו קצת יותר טוב, כן? כלומר, אם אתם תעשו TDR או Pulse Response, זה יראה דומה, לכן הקורלציה שאפשר להגיע פה היא בדרך כלל יותר פשוטה. למה אכפת לנו בכלל מ-Reflections? זה לא תמיד אנשים מבינים. בדרך כלל כשאנחנו מסתכלים על Insertion Loss, נראה לנו חלק ויפה והכל טוב. אבל כשאנחנו מחברים את זה למערכת אמיתית, צריך להתחשב בזה שיש לה מסות משתי הצדדים. ואז פתאום יש לנו רעשים ויש לנו החזרות. וכשאנחנו מסתכלים על ה-Voltage Gain, בעצם כשה-Reflections בפנים, כן? אז זה נראה הרבה יותר פחות יפה, כלומר, הרבה יותר מכוער, וכל הדברים האלה זה נובעים מהחזרות. בעצם זה יסגור לנו את העין, יעשה לנו המון המון בלגן במערכת, אם אנחנו לא נותנים על זה את הדעת. אוקיי, מוד קונברשן. זה בעצם איזושהי דוגמה של, אוקיי, נגיד ואני רוצה למדל מוד קונברשן, בצורה נכונה, וזה הערוץ שלי, זה ה-BGA, Transmission Line, פה יש איזשהו Stitching Vias עם Ground Plane לאורך המסלול, ופה זה נכנס ל-Footprint. אוקיי, אז שלב אחד, אני צריך למדל את כל הפניות, כן, של ה-Transmission Line, ולמקם אותן בצורה נכונה. כי המטרה שלי זה בעצם למדל אסימטרי, בין ה-P-Line. דבר שני, אסימטריה של ויות, כלומר, באזורים האלה, הוויות הן אסימטריות, ליד הפנייה, זה השפיע עליה. איך? זה, בשביל זה יש סימולציה. אחר כך אני צריך למדל את ה-compensation structure של ה-SQ, למקם אותו בצורה נכונה, ולאחר מכן אני צריך למדל את האסימטריה של ה-BGA, כולל האסימטריה של מה שהולך פה מבחינת האדמות, כן? אם יש משטחים או ויות שהם יותר קרובים לאחד המוליכים, זה ישפיע לי. לכן, ההצעה שלי זה רק אם אתם חייבים. למעשה, בדוגמה שאנחנו נראה אחר כך, אנחנו נשתמש בקורלציה לטרנסמישן, לרפלקשן, אבל לא ללמוד קונברשן. פשוט בכמות העבודה שנדרשת בשביל להגיע לזה. ההצעה שלי זה באמת, לפני שאתם מתחילים קורלציה וסימולציה, להבין לאיפה אתם רוצים להגיע, לאיזה דיוק אתם רוצים להגיע, וכדאי להבין מה זה אומר, כן? למשל, בדרך כלל מה שמהנדסים אומרים, אומרים, אני רוצה דיוק של 2 dB ל-return loss, כלומר, הבעיה עם הדבר הזה, שהמידע שחסר לי, שזה מה הרמות של ה-return loss שאתה הולך למדוד. כלומר, אם אתה בסביבת, אם הריטרן לוס שלך הוא מינוס 10, ואתה רוצה דיוק של 2 dB, אז אתה רוצה להבין אם אתה מינוס 8 או מינוס 10, זה בערך 10% מהסיגנל, כלומר, אתה רוצה לדעת הפרש של 10% מהסיגנל אם הוא חזר. זה מאוד פשוט לעשות. לעומת זאת, אם הריטרן לוס שלך הוא ברמה של מינוס 30 dB, ואתה רוצה להיות 2 dB דיוק, אז אתה צריך להגיד בעצם, האם ההפרש של 0.8% מהסיגנל חזר או לא, כמעט ובלתי אפשרי לעשות את זה, לפחות במערכות של wideband, כלומר. אז כדאי להבין את הדברים האלה, להבין מה אתה מבקש, לאן אתה רוצה להגיע, ולעשות את המודלים בהתאם, כלומר, גם את המודלים וגם את הסימולציות בהתאם. אחד הכלים שאני, והשיטות שאני ממליץ לכם להשתמש, במיוחד אם אתם הולכים לכיוון של קורלציות, של ערוצים, זה Joint Time Frequency Domain Analysis, זה מאוד מאוד נפוץ ב-RF, כן, ספקטרוגרמות. כן, ספקטרוגרמות, זה מאוד מאוד נפוץ. בקצרה, מה זה אומר? אז בציר הזה יש לכם את ה-frequency response, למעשה זה return loss. בציר הזה יש לכם את הזמן, אז
לוקחים איזשהו חלון קטן של פריקוונסי, כן? עושים לזה short time Fourier transform, ומקבלים את הרספונס של אותו חלון, כן, בזמן. אחר כך עוברים לנקודה הבאה, כן? עולים נקודה אחת למעלה, חוזרים על אותו תהליך, אחר כך, עד שאנחנו בעצם עוברים על כל הנקודות, ולמעשה זה מאפשר לנו להבין איזה פיצ'רים לאורך הקו, כן, משפיעים באיזה תדרים. למשל, הקונקטור פה של ה-MXP, כן, משפיע לי בין עד 5 ג'יגה, אחר כך יהיה לו השפעה בין 10 ל-15 ג'יגה, ואחר כך באזור 25 ג'יגה. כלומר, אם אני אראה בעיות באזורים האלה, אני יודע שאחד הדברים שאני צריך לטפל בהם זה אותו קונקטור. יש חברה מסחרית שיש לה את הכלי הזה, אני חושב שקוראים להם Constant Wave, ואם לא, אז יש כלים של MATLAB, ואם לא, יש כלים של RF, שהחברה פה, אני בטוח שישמחו למכור לכם כמה. סבבה, אז עשינו את כל התהליך הזה, כן. אנחנו, יש לנו כלים פנימיים, אתה מאינטל, נכון? אז דבר איתי. ומי שלא מאינטל, אז עוד פעם, יש חברה שנקראה Constant Wave, שיש להם כלי מסחרי שמטפל בזה, תפנו אליהם. אוקיי, אז הגענו לשלב של פעם ארבע, והעסק מתחיל להסתבך. כלומר, אם היינו עם הרבה אינטואיציה והרבה ניסיון באיך שהדברים עובדים ב-NRZ, עם שתי רמות, פה כבר קשה לנו להבין האם מה שאנחנו עושים יעבוד, לא יעבוד. ונסתכל קצת מה זה אומר. אז בדרך כלל 28 גיגה ביט NRZ, כולם מכירים, פעם ארבע זה ארבע רמות של מתח, אז בשביל להעביר אותה אינפורמציה, בעצם ה-UI שלך הוא פי שתיים יותר ארוך, כן? ואם אתה משתמש באותו UI, כן, באותו אורך ביט, אז אתה מעביר אינפורמציה בקצב כפול, יש לך עוד שתי רמות של קידוד. נחמד מאוד, אבל האם הדיזיין שעשית הוא מתאים לשיטה הזאת של העברת סיגנלים? בדרך כלל הספקים אומרים, כן, אם הערוצים שלך הם טובים ל-25 גיגה או 28 גיגה, אז תוכל להעביר בהם גם פעם 4, ולפעמים זה אפילו נכון. ולמעשה התשובה לשאלה הזאת היא נמצאת בספקטרום. בשביל לענות עליה צריך להבין מה הספקטרום של הסיגנלים שאתם רוצים להעביר. אז בדרך כלל אם אנחנו נסתכל על NRZ, אז ככה נראה הספקטרום שלו, יש לו אפס עמוק ליד הביט רייט, ולמעשה זה היה ממשיך ועושה את האפס העמוק בפעמיים הביט רייט, אבל למעשה יש לנו את קאט אוף של הטרנסמיטר, והוא חותך את התדרים האלה, אז זה הספקטרום שבעצם מאפשר לנו עדיין לפענח מה האינפורמציה שיש בסיגנל הזה. למעשה פעם 4, 28 גיגביט, אז אנחנו רואים שבעצם אפקטיבית התדרים שלו הם שתיים יותר קטנים. אז למעשה, כן, אתה צריך רק את שני החלקים האלה בשביל לתאר בצורה מספיק מדויקת את הסיגנל, וזה אומר שאתה יכול להשתמש עקרונית בערוצים שהם פחות וויידבנד בשביל להעביר את אותו הכמות אינפורמציה. ומה שעוד יותר טוב, שבדרך כלל בתדרים היותר נמוכים אנחנו יותר שולטים על התכונות של הטרנסמישן ליינס, אנחנו יותר שולטים על התכונות היצוריות, אז גם הקורלציה יוצאת יותר טוב. אבל אם אנחנו עוברים לפעם 4 של 56 גיגביט, אז פה אנחנו כבר רואים שבעצם אפקטיבית אנחנו מדברים על ספקטרום שהוא פחות או יותר זהה לספקטרום של NRZ. זה בעצם מה שמאפשר לנו להגיד, אוקיי, תשתמש באותם ערוצים,
לפחות אמור לעבוד. כשאנחנו מסתכלים על הסיגנלים האלה, פתאום אנחנו רואים שלוש עיניים במקום שתיים, והעסק מתחיל להסתבך, קשה לנו מאוד להעריך מה זה אומר. ואם אנחנו משווים את גודל העין של NRZ לעומת גודל העין של PAM4, כן, אז אנחנו רואים שלפחות מבחינה ורטיקלית, אנחנו מקבלים בערך שליש, כן, מהפתיחה שלנו, ובפתיחה הוריזונטלית, הפאמפור בעצם כמעט פי שלוש יותר גדול מ-NRZ. מה שזה אומר בפועל, שאנחנו מאוד מאוד חשופים לרעשים כמו קרוסטוק, שסוגרים לנו את העין בצורה ורטיקלית, פחות לג'יטרים, אבל כל אחד והאפליקציה שלו. מעשית, אנחנו נוכל להשתמש באותם ערוצים, אבל התכונות שאנחנו נרצה לשלוט עליהן, אנחנו נצטרך לשלוט עליהן בצורה יותר קפדנית, כלומר, וריאציה בייצור יכולה להיות פה קילר. לכן הנושא של סימולציה וקורלציה הוא הרבה יותר חשוב במקרה של סיגנלים של PAM4. So, מבחינת קורלציה, עשינו עבודה מצוינת, את כל הדברים שדיברתי עליהם, נתנו לזה את הדגש המתאים, ובאמת השקענו ועשינו עבודה טובה, האם הקורלציה עדיין תשמר? אוקיי, אז בואו נסתכל על הספקטרום קצת יותר בצורה מדויקת. אז אחד ההבדלים הגדולים זה החלק של התדרים הגבוהים, בדרך כלל בסיגנלים של PAM4 הוא יהיה הרבה יותר מודגש, יהיה קצת יותר רחב סרט בדרך כלל, והספקטרום של התדרים הנמוכים היה קצת יותר נמוך, אבל זה לא השפיע עלינו, בדרך כלל אנחנו שולטים טוב מאוד על מה שהולך פה בתדרים הנמוכים. אז למעשה, כשאנחנו מדברים על זה בקונטקסט של קורלציה, אנחנו נראה את הדבר הבא, גם אם אנחנו עשינו עבודת קורלציה מצוינת, לקראת התדרים הגבוהים אנחנו בעצם נסבול מאיזשהו אי-דיוק של המודלים שלנו, בגלל חוסר ודאות במדידות, בגלל כל מיני אפקטים שמצטברים, ולרוב יהיה לנו חלק שאנחנו נצטרך לעשות אקסטרפולציה, כי רוב ה-VNA'ים שלנו הם עד 40 ג'יגה, בשביל לעשות את הסטפ הבא אתה צריך לעבור לסטנדרט, ובדרך כלל חברות נמנעות מלעשות את הסטפ הזה, הוא כרוך בהוצאה כספית די גבוהה. אז נכון לעכשיו רוב הדאטה, גם מיצרנים, גם של ונדורים וגם חברות שאתם מדברים, יספקו לכם עד 40 ג'יגה, ואחרי 40 ג'יגה אתם תצטרכו בעצם לנחש מה קורה עם הלוס שלכם, עם הריטנוס. אז פחות או יותר זה היו הדגשים, ואם יש לכם שאלות אני אשמח לענות, ואם לא אז אני אתן לאמירם לדבר על קצת על איך אפשר ליישם את הדברים האלה, על טסט קייס שהוא אמיתי, ואתם מוזמנים לשאול אותו. לפני שאני אתחיל, אני רוצה קצת לדבר על למה לנו בכלל לעשות קורלציה. כאילו, בסופו של דבר תהליך כואב, נכון? צריך ללכת, למדוד במעבדה, לבקש מהיצרן שייתן לנו עוד דאטה שאין לנו, למדוד שוב אולי, אם לא יצא לנו טוב, לסמלץ שוב, לעשות כמה איטרציות ולנסות לזהות את כל הבעיות שיש לנו בכל הצ'אנלים, עד התדר מאוד גבוה. תהליך כואב, יכול לקחת משהו כמו, לא יודע, שבועיים, שלושה, במינימום הייתי אומר, והוא גם ידע לנו כסף, כי לפעמים צריך לשלוח דגימות למעבדה אנליטית, שימדדו לנו. השאלה היא למה בכלל ללכת לתוך כל הסאגה הזאת של לנסות להתאים את מה שיש לנו בסימולציות למדידות במעבדה. יש כאלה שבכלל לא מודדים, כן? יש כאלה שהם מסמלצים ומניחים שמה שהם סימלצו זה מה שיש בפנים. זה מה שיוצא. ואז הם באים, מחברים איזשהו טרנסמיטר ולא עובד. אז הסיבה שאנחנו עשינו את זה, זה בעיקר כדי לדעת כמה מרג'ין יש לנו במערכת, אוקיי? אנחנו לא הולכים עכשיו לסאגה של קורלציה ומדידות, אם אתם תפתרו את הבורד, בערך משהו כמו 160 צ'אנלים, אוקיי? לא הולכים לעשות קורלציה או מדידות ל-160 צ'אנלים,
בדרך כלל מה שעושים זה לוקחים איזשהו טסט קייס, אפשר לקרוא לו טסט קייס בינוני עד קל, וממדלים את כל החלקים של אותו טסט קייס בצורה הטובה ביותר שאנחנו יכולים. אגב, ניקח את אותם חלקים וננסה לפשט את זה על כל שאר הצ'אנלים שיש לנו בבורד. ברגע שאנחנו יודעים שאבני הבניין של אותו טסט קייס הם קורלטיביים עד לתדר מאוד גבוה, ברזולוציה מאוד טובה, אז אנחנו יכולים לדעת שכנראה שמה שהכלנו על שאר הצ'אנלים יצא לנו עם מספיק מרג'ין. אוקיי, אז בחלק שלי מה שאני הולך לדבר זה להראות איזשהו קייס סטאדי, שאני יכול להגיד שהוא ברמה בינונית, מפינת כמות הדאטה שהיה צריך להשיג על מנת להגיע לקורולציה. אני הולך להראות את התוצאות, אנחנו קצת נדבר עליהן, אני בטוח שיהיו שאלות. ואז אנחנו נראה בעצם איזה מידע אנחנו ראינו שאנחנו צריכים להשיג על מנת להגיע לאותה קורולציה, אוקיי? ובאיזה כלים השתמשנו. עכשיו, אלכס העביר קצת את הרקע התיאורטי של כל מה שנמצא מאחורי זה, אני אדבר קצת יותר מעשית, מה ממש עשינו על מנת להגיע לתוצאות האלה. אוקיי. אז מה שאנחנו רואים כאן זה איזשהו דוגמה לקייס סטאדי. קצת קשה לראות. אוקיי, איזשהו דוגמה לקייס סטאדי. למה זה מעניין? כי מה שרשום כאן בבוליטים, זה בעצם מה שמגדיר את ה-case study, האם הוא ברמה בינונית או ברמה קשה. למה אני אומר את זה? בוא נראה את הנתונים ונחליט. יש לנו פה איזשהו קונקטור, קונקטור של אובר שונר, מי שמכיר, MXP40, קונקטור שיכול ללכת עד לתדרים מאוד מאוד גבוהים, עם כבל שמתחבר אליו, בורד 16 שכבות, עם מקטרון 6, עם קורים של 6 מיל, עם spread weave glass ו-HVLP copper. אוקיי? זה נתונים שמסתכלים עליהם, לא ממש מעניינים, אבל בסופו של דבר, זה מה שמגדיר את הטסק שלנו, שהוא יהיה רק בינוני ולא קשה. למה? כי אם הייתי עכשיו משתמש פה בקונקטור פחות טוב, והייתי משתמש באיזשהו weave glass שהוא לא spread weave, אלא שיש שם יותר הפרדה בין בסיבים של הזכוכית, או שהייתי משתמש בקופר, שהוא RTF קופר, שיש לו הרבה יותר רפנס, היה לי הרבה הרבה יותר קשה להשיג את המידע שאני צריך על מנת להגיע לקורלציה. וזה איזושהי נקודה מאוד חשובה, כי כשניסינו לעשות דברים על מקרים הרבה יותר קשים מבחינת הגיאומטריות של ה-PCB, האפורט על מנת להגיע לקורלציה היה משהו שפשוט לא שווה להשקיע אותו. עדיף לקחת מרג'ין בדזיין מאשר להגיע לנסות להשיג את המידע הזה. ותכף אני אראה גם מה עשינו ותבינו על מה אני מדבר. מבחינת הראוטינג, אז יש לנו פה איזושהי מיקרוויה בשכבה מספר 2 בבורד, עם איזושהי גיאומטריה של צ'אנל, לא ממש מעניינת, עם טרייס של משהו כמו 2 אינץ'. אוקיי? אז יש לנו פה איזושהי תמונה של הבורד, אפשר לראות, ויש לנו פה המון המון צ'אנלים מסביב, והמטרה של הקורלציה שלנו זה בסופו של דבר לדעת שאם אנחנו מודדים במקרה הזה עם פיקופרוב צ'אנל מסוים, ויש לנו מודל טוב של הפיקופרוב, של הצ'אנל ושל הקונקטור, אז ניקח, נשנה רק את הצ'אנל, נשאיר את הפיקופרוב ואת הקונקטור, אז אנחנו נוכל לקבל פחות או יותר את התוצאות הנכונות לכל הצ'אנלים. אוקיי, זה הצ'אנל שלנו, וכמו שאלכס אמר, התמקדנו במידול של הפיקופרוב, במידול של הקונקטור והכבל, וכל מה שבאמצע, שזה יותר רלוונטי לאפקטים של מוד קונברז'ן, מידלנו בתור טרנסמישן ליין, אוקיי? לא מידלנו את הכל ב-HFSS בתור מודל אחד. אם אתם, קשה קצת לראות, אבל כאן איזשהו פייס שיפטר, כדי לפצות על PVN, הוא לא ממודל אצלנו, ואנחנו נוכל לראות לאיזה רמת דיוק בסימולציה הגענו, גם בלי שהוספנו אותו. אוקיי, זה המודל שלנו של הסימולציה. יש לנו, כמו שאמרנו, BGA, טרנסמישן ליין,
במקרה הזה, מי שמכיר, השתמשנו ב-Negative D-Embedding, שיש ב-HFSS, די זה למכניסים מודל RLGC, ומידלנו את הפוטפרינט של הקונקטור, פלוס הקונקטור, בתור איזשהו מבנה אחד ב-HFSS, אוקיי? לתוך הדבר הזה חיברנו S פרמטר של הקבל שלנו, שקיבלנו מהיצרן. זה הבורד, אפשר לראות את הפיקו פרוב שהשתמשנו, יש פה איזשהו צ'אנל והקונקטור. אוקיי, הפרובים שהשתמשנו זה GSG של 500 מיקרון, עם SOLR, קליברציה של SOLR. שאלות לגבי זה, לפני שאני ממשיך לתוצאות? אוקיי. מעולה, אז עכשיו אנחנו מכירים מה בעצם ניסינו לעשות, יודעים פחות או יותר, כן. תוכל לומר איזה short open, ומה זה R? לא, את הקיצור של איזה... אוקיי, לגבי כל מה שקשור לקליברציות, אני חייב להגיד, זה פחות המומחיות שלי, בסדר, אלכס פה עשה לזה כמה שנים טובות של ניסיונות במעבדה, ובחלק של השאלות הוא ישמח לענות לכם, אוקיי? אפשר לשאול שאלות? כן. כמו בזה, אתה נוגע פה על הפה של המחקים, נכון? נכון, כן. איפה הגרם של הפרוב? ניכנס לזה עוד 10 דקות בערך, בסדר? אוקיי. אז זה הטסט קייס שלנו, ואנחנו עכשיו נראה בעצם את התוצאות, ואז ניכנס למה למדנו מזה, או איזה מידע היינו צריכים להשיג, על מנת שהתוצאות שלנו יהיו כמו שאתם תראו אותם עכשיו. אוקיי. אז אלכס התחיל לדבר על כל מה שקשור ל-correlation target, ואפשר לראות אצלנו, שיש לנו פה אינסרשנוס, נגיד עד 15 גיגה, משהו כמו 3 דיבי, משהו כזה, ובאזור ה-30 גיגה, משהו כמו 6. עכשיו, כמות הסיגנל שאנחנו דורשים כאן בשביל קורולציה, אם תסתכלו, זה 0.2 דיבי. עד 15 גיגה וחצי דיבי עד 30 גיגה, ואפשר לראות שבאזור ה-28 כבר אנחנו קצת מתחילים לצאת מהטווח שלנו. עכשיו, לא קבענו סתם את הערכים האלה, כן? את ה-0.2 ו-0.5. זה מבחינת כמות הסיגנל, כשאנחנו עושים קורלציה, זה משהו כמו פחות מ-5% מהסיגנל. תסתכלו בטבלה שאלכס הציג מקודם של המראה בין דיבי לבין אחוזים. ככה שהקורלציה כאן מפנת כמה הסיגנל עובר, קורלציה מאוד אגרסיבית, ואפשר לראות שזה נראה די טוב, זה נראה שיש קורלציה די טובה, עד בערך 28 גיגה. פנת return loss, שוב אני מסתכל על כל מה שקשור ל-correlation target שלנו, וגם פה בואו נשים לב למה הערכים. יש לנו פה ריטרנוס שאני יכול להגיד שהוא מאוד נמוך ביחס למערכות שיש בהן צ'אנל עם ויות, קונקטור וקאבל, זה בערך מינוס 20 דיבי עד משהו כמו 10 גיגה, ואחר כך זה מטפס למינוס 15. ושוב, הקורוליישן טארגט שלנו הוא 1 דיבי כאשר אנחנו במינוס 20 דיבי, זה אומר פחות מ-5%, אוקיי? מבחינת הסיגנל. הדבר הנוסף ששוב לראות פה, שמה שבאמת מעניין אותנו, זה להסתכל על הפיקים ועל הוואליז שיש פה ולראות שהם הולכים ביחד, כי אז זה אומר שמפינת הנקודות מיסמץ שיש לנו בצ'אנל, נקודות המיסמץ זהות, שאין לנו פה פספוסים מפינת איפה שהם הקמנו את הגיאומטריות. אפשר לראות שבאזור ה-28 גיגה באמת מתחיל להיות לנו כאן פספוס, ועכשיו אנחנו נדבר על מאיפה אנחנו רואים שהפספוס הזה מגיע. מבחינת TDR, אז כפי שאתם יודעים, TDR זה דרך מצוינת לגלות איפה יש לנו מיסמצ'ים אצלנו
בצ'אנל, אז לקחנו את שתי ה-S פרמטר, אחד של מה שמדדנו ועוד אחד של הסימולציה, ועשינו עליהם TDR בסופטוור, כן? זה לא TDR מדוד במעבדה. רייסטם של ה-TDR זה 15 פיקו סקנד, ואפשר לראות מבחינת האימפדנס עצמו, אימפדנס קורלטיבי מאוד טוב, האזור של הקונקטור והוויה נראה שמתאים, ופה יש לנו איזשהו מיסמץ' של משהו כמו 3 אום, שנדבר עליו, אוקיי? בגדול, זה מובן, TDR, זה האזור ה-BGA, Channel, Connector, Couple. בסדר, אנחנו פשוט נראה את זה אחר כך בווריאציה קצת שונה, עכשיו תשימו לב. בואו נדבר על מה קורה שלוקחים את אותם צ'אנלים, ועכשיו מעבירים דרכם איזשהו PRBS. מה בתכלס קורה שם, מעבירים סיגנלים אמיתיים של דאטה. אז הדפסנו את שני העיניים, ומיקמנו את שני העיניים אחד מעל השני. עכשיו, קשה קצת לראות האם זה תואם או לא תואם, ולכן אנחנו נסתכל על הקונטור של העין. אפשר לראות שב-NRZ 28 גיג, הקונטור של העין נראה די קורלטיבי. לא הייתי אומר שיש לנו פה איזושהי בעיית פרפורמנס, בגלל המיסמט שהוא שהיה לנו באזור 30 גיגה. כן? כשמסתכלים על פאם 4 28 גיג, גם הקונטור של העין, אפשר להגיד שהוא נראה די טוב, זאת אומרת שלא תהיה לנו בעיה לקחת את אותה שיטה, אותה דיוקים בקורולציה ולזרוק אותם לכיוון הפאם 4 28 גיג. עכשיו בואו נראה מה קורה שאנחנו עולים ל-56 גיג. 56 גיג כבר צריכים קצת יותר דיוק, גם בתדרים הגבוהים. אפשר לראות ש... בעין העליונה והתחתונה, הקורלציה שלנו היא כבר עין בסימולציה קצת יותר סגורה ממה שהיה לפני זה. נכון, אי אפשר להגיד שזה בדיוק 100% אחד על השני. זה משהו שלמדנו פה, שאולי באמת בשביל פאם 4, אם אנחנו רוצים לדעת כמה באמת מרג'ין יש לנו במערכת, ואנחנו רוצים להתחיל למדל את הכל ולעשות קורלציה, אנחנו צריכים אולי להשקיע קצת יותר ולמדל את הגיאומטריות. כן. אוקיי, אז הסימולציה של הצ'אנל והחיבור של כל החלקים זה בכלים של אנסופט. אז כל מה שקשור לפלוטים של העיניים וה-IBIS מודל שמשדר את זה, זה הכל ב-ADS. מבחינת וייפורם, אז שוב אנחנו רואים שהווייפורם עצמו נראה די זהה, יש לו איזשהו שיפט, כן? עכשיו, השיפט הזה, ממה שאנחנו ראינו ויודעים, זה איזשהו תוצאה של הכלים עצמם של הסימולציה. אנחנו, מאוד היה קשה לנו לבוא ולהכניס שתי S פרמטרס ולקבל אותם שהם ייצאו בדיוק אחד על השני מפינת הזמן. בגלל שזה שתי מודלים שונים. ניסינו את זה בכמה כלים, קיבלנו את אותם, פחות או יותר את אותם תוצאות, אבל מה שמעניין זה שהווייפורם עצמו, שמסתכלים עליו, הוא נראה ממש זהה, רק טיפה בשיפט. אוקיי. שאלות עד פה? יפה. עבר טוב, חשבתי שיהיה קצת יותר, זה לא תואם, כן תואם. בואו נדבר על איך אנחנו סוגרים את הפערים שיש לנו מהסימולציה שלנו והמדידות. כי בסופו של דבר יש סיכוי מאוד גבוה שמי שעושה מדידה יבוא, ייקח את המדידה, קרה לי כמה וכמה פעמים, יאזור אומץ וישים את זה על המודל של הסימולציה והוא יראה שתי דברים שונים לגמרי. כאילו, לא קרובים אפילו. לפעמים באינסרשן עושה קצת יותר קל, אבל מפינת ה-return loss, אין קשר. ועכשיו אנחנו צריכים להתחיל לגרד את הראש, ולנסות להבין איפה בכלל אנחנו מתחילים, כאילו, מה קורה פה. אז אני אתחיל באיזשהו טסט קייס אחר, שינסה להסביר לנו איך משתמשים ב-joint time frequency analysis שאלכס הציג מקודם, על מנת לזהות בעיות. ok
במקרה הזה, זה מקרה של גם קונקטור של איזשהו קונקטור MXP של אובר שולר, שהיה לנו פה פעם בעיה. לקונקטור הזה מחובר צ'אנל, וכשמודדים את כל הצ'אנל הזה, מגלים שיש לנו רזוננס ב-16 ג'יגה הרץ. משהו כזה, מאוד כואב, מאוד משפיע על כל המערכת. אף אחד לא רוצה כזה רזוננס נחמד אצלו במערכת. וצריך להבין עכשיו מאיפה זה בא. אז מה השיטות שהייתם משתמשים? אני מאמין שדבר ראשון, לוקחים TDR, בואו נראה מה קורה, נכון? TDR בנקודה הזאת יראה לנו איזשהו פיק מאוד גדול, בגלל שיקבל משם החזר מאוד גדול, ויגיד לנו שיש איזשהו אזור ששם הבעיה. עכשיו, מה הבעיה? שב-TDR, כל מה שבסביבה של אותו אזור, גם יראה לנו כאילו זה החזרים. זה ייתן לנו ממש גלים בכל האזור הזה, ואנחנו עוד רגע נראה את זה באיזשהו פלוט של TDR, שמאוד קשה להבין מאיפה הבעיה. אז שיטה נוספת, די טובה להשתמש, זה לעשות סימולציה ב-3D, אפשר CST, HFSS, איזשהו כלי אחר, באותו תדר של הרזוננס, ולהתחיל ויזואלית להסתכל איפה יש לנו משהו שנראה מוזר. ובסופו של דבר, מגלים, יכולים לראות את זה פה, שהיה לנו את הקונקטור שלנו, ובקונקטור הזה יש איזשהו משטח של VCC, שלא אמור להיות שם, שיצר איזשהו מבנה שעושה רזוננס בדיוק ב-16 ג'יגה. לאנשי הערף, הם בטח מכירים את זה, בונים ככה רזוננס סטרקצ'ר. וזה מה שגרם לנו לכל הבעיה. עכשיו, אני יכול להגיד לכם ששברנו את הראש על זה, זה שבועיים, כי אף אחד לא ישב על הלייאוט והסתכל שכבה שכבה להבין מה קורה. איך אנחנו היינו יכולים לגלות את הדבר הזה יותר מהר ולדעת שדווקא באזור של הקונקטור זה הבעיה ולא במקום אחר בצ'אנל, כי הצ'אנל היה הרבה יותר מורכב. היה לו כל מיני פייס שיפטרים, היה לו עוד ויות, היה מאוד קשה לראות. תכף נראה את ה-TDR, תבינו למה ב-TDR אי אפשר לראות את זה. אז השתמשנו במתודה שאלכס הראה, של Joint Time Frequency Analysis. אפשר לראות, שוב, Return Loss, יש לנו את ה-TDR, ויש לנו איזשהו פלוט של Return Loss versus Time. וב-TDR אפשר לראות שכאן יש לנו הרבה מאוד, כמו ריפלים כאלה, שמאוד יקשו לנו, עלינו לראות איפה בדיוק בעיית הרזוננס שלנו נמצאת. בתוך כל הצ'אנל. אבל כשמסתכלים כשמסתכלים על הפלוט של ה-Return Loss פני הזמן, עכשיו זה פלוט שהוא גרפי כזה, זה לא איזשהו משהו שבאמת אפשר להוציא ממנו אינפורמציה מדויקת, אבל אפשר לראות מאוד טוב שבנקודת הקונקטור זה איפה שהרזוננס הזה מתחיל. ואז מאוד קל לנו לראות או לזהות מאיפה הבעיה הזאת נובעת, ואיך להשליך את זה, ואיך לחפש את זה ויזואלית גם בתוך הטריס. עכשיו, אנחנו לוקחים את אותה מתודה, ואנחנו משתמשים בה, על מנת לזהות בטסט קייס שלנו, איפה המיסמצ'ים בין קורולציה, ואיפה המיסקורוליישן בין הסימולציה לבין המדידה. אז יש לנו, חזרה לטסט קייס שלנו, יש לנו את כבל, קונקטור, איזשהו טרייס ו-BJ breakout. ויש לנו פה שתי פלוטים של Joint Time Frequency Analysis. אחד של המדידה ועוד אחד של הסימולציה. ומתי ששמים אותם אחד מעל השני, מתחילים לראות שהם לא בדיוק זהים, כן? זה לפני שתיקנו כל מיני דברים. לראות שהם לא בדיוק זהים. עכשיו, מה שמעניין אותנו, זה חוץ מבסופו של דבר להגיע למצב שהם תואמים. זה, הרבה פעמים זה לא יוצא. כן, אי אפשר להגיע למצב, אין לנו מספיק דאטה פיזיקלי על הצ'אנל. לפחות, כאילו, אתה רוצה לדעת מאיפה זה בא. אתה רוצה לדעת מאיזה אזור של הבורד לא הצלחת להשיג את הדאטה הזה, למה, ולדעת ששם אולי תרצה לקחת יותר מרג'ין בדיזיין הבא שלך.
אז כשמסתכלים על שתי הפלוטים, אחד מעל השני, אפשר לראות שיש לנו פה באזור הזה איזשהו מיסמאץ', ואפשר לראות שיש לנו באזור הזה, באזור התדרים הנמוכים, ופה זה בתדרים קצת יותר גבוהים, בין 15 ל-20 גיגה, כאן תדרים קצת יותר נמוכים. ואפשר לראות בדיוק מאיפה המיסמאץ' הזה מגיע, ויזואלית, כן? למשל כאן, מסתכלים על שתי פלוטים, אפשר לראות שהמיסמאץ' קשור לאינטרפייס בין הקונקטור לבין הקבל, כן? הנקודת חיבור, שזה מודל 3D לבין מודל S פרמטר, איך חיברנו בהם. הדבר השני, אפשר לראות שיש לנו פה איזשהו מיסמאץ', שזה ההבדל בין הקבל שפיזית לקחנו במעבדה וחיברנו אותו ל-VNA ומדדנו, לבין הקבל שקיבלנו במודל S פרמטר ואיך שהם מדדו אותו. הדבר השלישי, שלא מסומן כאן כל כך, זה האזור הזה של ה-BGA. כן? זה ההבדל בין מדידת פיקו-פרוב, של איך שמדדנו פיזית במעבדה, לבין איך אנחנו ממדלים את זה ב-HFSS. שאלות על זה? אוקיי, אז עכשיו אנחנו יודעים בעצם איזה, יש לנו פה איזשהו כלי שהשתבשנו בו, מצאנו את הבעיות, רואים על מה אנחנו צריכים להתמקד. ועכשיו אנחנו נדבר קצת על איך, או איזה דאטה בתכלס היינו צריכים להשיג, על מנת להגיע לקורולציה שהגענו. אוקיי, עכשיו, על מנת להדגים את זה, אני רוצה לדבר קצת על נושא שאלכס יצא לדבר עליו מקודם, וזה מה ההבדלים בין מה שבפועל אנחנו מייצרים, לבין מה שתכננו. כי זה לא אותו דבר, כן, לכל מי שחושב. יש איזשהו קשר, אבל זה קשר שמתבטא בגרברים. בסופו של דבר היצרן בא והוא עושה על הגרברים האלה קצת שינויים, הוא מתאים את זה לפרוסס שלו ולא מספק לנו בדיוק את מה שתכננו. אז אנחנו עכשיו רוצים להשיג את הדאטה הפיזיקלי על הצ'אנל, רק בשביל טרנסמישן ליין, כן? משהו פשוט. אנחנו הולכים ליצרן ואומרים לו, תן לנו בבקשה קרוס סקשן של הצ'אנל, נכון? זה המידע הכי הכי בסיסי שיש. קרוס סקשן של הצ'אנל זה התח, אלכס הראה את זה מקודם, שמראה לנו איך הטרפז של הצ'אנל נראה, ומה ההובעים של הדיאלקטרי באזור שלו וכו'. הבאתי פה איזושהי דוגמה, בואו נראה אם תוכלו לראות משהו. כן? ביקשנו מהיצרן, כחלק מתהליך הלימוד, שיספק לנו קור. זה הקור של הבורד שלנו שאתם רואים פה. בסדר? זה עושה רעש כדי להעיר אתכם. זה הקור. והאזור שאנחנו רוצים למדוד זה באזור הזה. כשביקשנו ממנו קרוס סקשן, מה הוא עשה? הוא אומר, מה, אני ארוס בורד? עולה כסף. לא רוצה. אז מה הוא עשה? הוא נתן לנו קרוס סקשן של הקופון שלו. יש פה בצד, יש קופון של אימפדנס, נכון? זה מה שהוא יעשה. אם אתם תבקשו ממנו, לא תקבלו קרוס אקשן של הטרייס איפה שאתם מודדים, תקבלו קרוס אקשן של הקופון, בצד. ואז מה יקרה? מה הקשר בין מה שיש פה איפה שמדדתי לבין הקופון? קשר, איזשהו קשר, אולי בעובי של הטרייס, אבל זה לא מה שאנחנו רוצים בשביל לעשות קורולציה. אז הלכנו לאותו יצרן ואמרנו לו, מה, תיקח איזשהו בורד שנדפק לך, כן. זה ספציפית? זה יצרן מאוד טוב, מאוד יקר, סנמינה. כן. אצל היצרנים שלנו באייג'יה ובכל מיני מקומות אחרים, אפילו לא קיבלנו ריספונס. כאילו ביקשנו קרוס סקשן ואמרו לנו בסדר, ושם זה נגמר. לא קיבלנו כל כך את הקרוס סקשן. אז זה עוד משהו שלמדנו, כן. שאם אנחנו רוצים משהו ללכת ליצרן ושלם קצת יותר. תראו, בכל מקרה אפשר ללכת לבקש את זה בארץ, אתה יכול לקחת PCB דפוק או משהו כזה לתוך, ויש מעבדות אנליטיות גם בארץ, משלמים להם כמה מאות דולרים והם עושים עבודה. Okay, בכל אופן, אז ביקשנו את הקרוס סקשן, קיבלנו לא את הקרוס סקשן הנכון, הזנו את זה בסימולציה,
וקיבלנו שיש לנו הבדל פה של כמה, איזה 4 אום, בין מה שבפועל אנחנו מודדים, לבין מה ש... לבין מה שיש, כאילו, זה לא אותו דבר באמת. ואז הלכנו וביקשנו את הקרוס סקשן במקום הנכון, איפה שהראינו בה, פה, באמצע של הבורד, איפה שיש את הבעיה שאין מספיק קופר בלנס. והזענו את הפרמטרים האלה ופתאום ראינו שיש פה הבדל של, זה אמנם נראה קצת, כן, אבל ממה שתכננו זה פריפרק של 5.3 מיל, פה בפועל היה 4.9 משהו. ההבדל הקטנצ'יק הזה יצר לנו הבדל של 4 אום. עכשיו, להגיד לכם שזה מה שישפיע לכם על הפרפורמנס? כנראה שלא. כי הטולרנס של היצרן פה זה משהו כמו 10 אום, או במקרה שלנו 7 אום ביקשנו, זה המקסימום שהסכים לתת. זה לא מה שישפיע על הפרפורמנס. אבל כשאתה עושה קורולציה, ואתה רוצה לדעת שהכל פיקס, והדבר היחיד שמשתנה זה הטולרנס של הצ'אנל באמצע, כי המודל של הקונקטור שלך הוא קורלטיבי, המודל של הקבל הוא קורלטיבי, והמודל של איך שאתה ממדל את הפיקו פרו בלנץ' זה קורלטיבי, ואז מה שמשתנה זה רק באמצע, זה מאוד חשוב, כי אחרת כל השאר גם לא יתאים. ואז שנסתכל על ה-return loss, זה לא יתאים, ואנחנו נצטרך להתחיל לשבור את הראש ולהבין האם זה לא מתאים בגלל שלא שמנו קרוס סקשן נכון, או בגלל שיש לנו עוד נקודות שהן לא אותו דבר. סליחה? כן. אמרת פיקו פרופ, מודל של פיקו פרופ, איך התייחסתם באמת? שנייה, מגיעים לזה, עוד רגע. אוקיי. אוקיי, סרפיס רפנס. עוד נקודה כואבת אפשר להגיד. אנחנו רואים פה את יעקב מחייך, שהוא ישב למדל את הדברים האלה. אז אנחנו גם ניסינו להיות חכמים, ואמרנו, יש לנו פה PCB שאנחנו רוצים מאוד לעשות מידול של רפנס, כי אנחנו רוצים את הקורלציה הכי טובה שיכולה להיות. אז ביקשנו מהיצרן את אותם קורים, ושלחנו אותם למעבדה אנליטית. בסדר? זה לא עלה לכם כסף דרך אגב, כן? רוב הסיכויים שמתבקשו ממנו את הקור של ה... אם זה לא בשכבות החיצוניות, וכשהוא קור של שכבה פנימית, יהיה לו קורים דפוקים, שהיה להם איזושהי בעיה, אז... תנצלו את זה, אתם יכולים לבקש קורים דפוקים והוא יכול לשלוח לכם. ואז אפשר לעשות איתם כל מיני דברים, לשלוח אתם למעבדה, למדוד אותם, להסתכל במיקרוסקופ, לראות איך הוויב, לראות כל מיני דברים שיכולים לעזור לכם למדל. אז ביקשנו מדידה של רפנס, קיבלנו איזושהי מדידה, שברור שצריך למדל משהו ברפנס, כן? אי אפשר להגיד אני לא שם בכלל, כי זה נותן הבדל משמעותי. בלוס. אבל מה אני עושה עם הפרמטרים האלה? מישהו מכיר? איך אני יכול להכניס את זה לתוכנת מידול? אני לא מכיר. אני לא, כאילו, אני לא הכרתי לפחות עד עכשיו. אין לי יותר מדי מה לעשות עם הפרמטרים האלה. הכלים שמי שממדל את הרפנס משתמש בהם, ומה שאנחנו משתמשים, זה לא אותם כלים. ולכן, אנחנו לא באמת יכולים להשתמש במודל הזה. שמדדנו. מה עשינו? חפרנו וחפרנו, מצאנו מאמר של למברט סימינוביץ' שמראה איך לוקחים את הפרמטרים האלה של ה-RMS וה-RZ הרי, ואיך ממירים את זה למודל הרי. אז לקחנו את כל המשוואות האלה, בנינו מאיזשהו אקסל יפה, ואמרנו, הכנסנו את הפרמטרים האלה לתוך הסימולציה, והתוצאות שראיתם זה הרי זה. עכשיו, להגיד לכם שהייתי הולך לכל הסאגה הזאת שוב, של ללכת למדל את זה, לשלם כסף, ושקיבלתי את התוצאות, לא יודע מה, עד 30 גיגה ברזולוציה פי 10 יותר טובה, לא. לא קיבלנו את זה ברזולוציה פי 10 יותר טובה. מה שמידלנו פה היה מאוד דומה למה שחשבנו שיהיה, אבל זה שוב, אם אני חוזר לסלייד הראשון, זה בגלל שהמודל שלנו היה מודל בינוני, לא מודל קשה. השתמשנו ב-HVLP קופר, זה קופר שהוא מאוד, מאוד טוב יחסית, כן? זה לא RTF קופר, זה לא שכבות חיצוניות, אין לנו פה שינויים מאוד מאוד משמעותיים ברפנס. אז הרבה יותר קל לקחת את הנתונים שיש בתוך הכלים של הסימולציה ולהשתמש בהם. אוקיי, לשאלתך, לגבי פיקו פרוב,
אז הפרופ שהשתמשנו פה זה GSG 500 מיקרון, ומן הסתם אין לנו מודל של הפרופ הזה ב-HFSS, בסדר? אם יש לי מישהו, מוזמן להגיד לנו איך להשיג אותו, כי אנחנו לא השגנו את המודלים האלה, מאוד היה קשה אפילו לבקש אותם, לא הצלחנו להשיג אותם, וניסינו לחשוב על דרך, איך לקחת את הדיפולט אקסטרקשן הזה, ש-HFS מודל, אם מישהו משתמש או מכיר, לקחת את הדיפולט הזה, שנותן לנו תוצאות שהן לא קשורות ממש למציאות, אפשר לראות את זה פה בקו מקווקו, ולהגיע איתם למצב שהתוצאות יותר קשורות למציאות. ומה שעשינו זה, עשינו שינוי של המודל, קצת קשה אוקיי, קצת קשה לראות, אבל עשינו שינוי של המודל, זה ששינינו את המרחק הזה בין הגובה של הסולדר בול ואת כמות הגראונדים שיש פה, למשהו שמאוד יתאים לנגיעה של שתי גראונדים וסיגנל באמצע. אפשר לראות שהוספנו פה איזשהו גראונד שלא היה. אוקיי? ושינינו את האובי שזה יתאים לאובי של, של הפיקרובוב, ובמקום הקפיצה הענקית הזאת באימפדנס, קיבלנו שהאימפדנס מאוד מאוד דומה לפרופיל שיש. עכשיו, להגיד לכם שזה פיזיקלית תואם פיקופרופ, זה לא. אבל זה עבד. עבד טוב. וזה עבד לא רק למודל הזה, זה עבד לעוד כמה מודלים. ככה שהרבה יותר קל לנו עכשיו לבוא ולהגיד, אני עושה איזשהו שינוי קל רק בלאנץ' של הפיקופרופ, ואני רואה שזה מתאים לפרופיל, ועכשיו אני יכול להשתמש בזה לשאר ה... טסט קייסים. הגראונד לסיגנל שם, במודל, זה אותו פיץ' כמו של הפיקופרופ? כן. זאת אומרת, מכאן כן, אתה... תראה, צריך לקחת בחשבון משהו אחד. פיקופרופ, עושים לו קליברציה מחוץ לבורד, על איזשהו סטרקצ'רים אחרים, ומה שיש פה זה איזשהו, לא יודע איך לקרוא לזה אפילו, קליברציה בסימולציה, כאילו, זה אין שום קשר ביניהם מפינת הקליברציה. אבל מה, האזור הזה, בסימולציה, זה פרפקט אי, זה משטח מושלם, שאני משחק איתו כמו איזשהו משטח אינסופי. ולכן ברגע שאני משנה את האובי שלו, אני משחק עם כל האימפדנס של כל האזור הזה. ומאוד היה קל לנו ברגע שטיפה שינינו את האובי, לקבל פרופיל אימפדנס מאוד דומה. ואפשר לראות שזה באמת תיקן את, באמת תיקן את זה גם ב-TDR וגם ב-Returnos. קיבלנו פרופיל מאוד דומה עד 28 גיגה. מסקנה שהיא חוצה מודלים או שזה פר המודל הזה? תראה, הגעתי למסקנה הזאת על GSG 500 מיקרון עם השיטת מדידה הזאת של, שתכף אני אראה אותה עוד שנייה, בסדר? להגיד לך שאם תיקח כל פרוב זה יעבוד ככה, לדעתי זה יהיה מאוד מועיל אם נעשה מחקר כזה, כרגע אין לנו יותר מדי סיבות לעשות את זה, אבל אפשר לעבוד על זה. זה לא תלוי בעצם בזווית שאתה נופל? זה לא מה שראינו. עשינו את זה על יותר מפרוב אחד, כי כל סטרקצ'ר ב-BGA זה זווית אחרת. לא, לא זווית כזאת, זווית בעצם אם אתה, כמה הוא עומד או כמה הוא משוחרר. שוב, זה השאלה עד איזה תדר. זה בדיוק. זה נקודה כואבת, אני חייב להגיד, הצלחנו לעשות את זה שוב בסוג הזה של הפרובים עם הסוג הזה של המדידה, אבל להגיד לכם שזה כל סוגי הפרובים, יש פה עבודה שצריכה לעשות, אני לא ראיתי שיצרני הפרובים נותנים איזה מענה מפינת עוזרים לנו, שיהיה לנו חיים יותר קלים, מבחינת כדי שנוכל לעשות לזה איזושהי קורולציה. אוקיי, מבחינת איך אנחנו פיזית נוגעים עם הפיקופרופ בבורד, אז אלכס דיבר מקודם קצת על כל מה שקשור לדיוק המדידה. עכשיו, ב-BGA, שהוא לא BGA עם פיץ' מאוד מאוד קטן, נגיד 1 מילימטר, אם אתה תבוא תיקח פרוב של, שאתה רוצה לגעת בשתי נקודות, אז יהיה לך 1 מילימטר ביניהם, כן? אתה לא תצליח להגיע לשם מפרופ של 500 מיקרון. מה זה אומר? אומר שדיוק המדידה שלך ירד משמעותית.
אם אתה תצליח להגיע עם פרוב של GSG 500 מיקרון, אז זה בכלל טוב, אבל בדרך כלל יש GS, יש איזשהו פרוב של אדמה, איזשהו ויה של אדמה, שאתה יכול לגרד אותה ולגעת בה באזור, אבל להגיע למצב שיש את כל הסטרקצ'ר מושלם, מאוד מאוד קשה. מה שאנחנו נתנו לעשות לאחרונה, זה להוסיף משטח אדמה בטופ של הבורד. אין לי פה בורד מלא, אבל יש משטח אדמה, ואפשר לראות שאנחנו עושים כאן איזושהי הורדה של הסולדר מסק, עם תהליך של לייזר, זה לא תהליך מורכב, ואנחנו חושפים את האדמה בשתי הצדדים של הפדים. ואז יש לנו במרחק מאוד מאוד קרוב, מקום לגעת עם הפרובים, עם הפיץ' הכי טוב שאנחנו יכולים. אוקיי. נושא אחרון, זה כל מה שקשור למודלים של ונדורים. אז אני יודע שיש פה נציגים של ונדורים, מקווה שלא התעצבנו. יש לנו בעיה קשה. ונדורים לא עוזרים לנו. הם לא נותנים לנו את המודלים שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים מודל HFSS או מודל 3D, אנחנו מקבלים S פרמטר. איך מדדו את ה-S פרמטר הזה? אלוהים יודע. נכון? במקרה שנקבל מסמך שאומר, ככה מדדנו, פה הלאנץ' של הפורט, עם כל הסטאפ ואיך בדיוק המודל נראה ויזואלית, זה לא נפוץ יותר מדי. אם יש לך קשר טוב עם הוונדור, כמו שלנו יש לפעמים, אנחנו משלמים להם הרבה כסף, אז הם מחתימים אותנו 3 חודשים על מסמכים, בסוף נותנים לנו מודל של HFSS או מודל 3D. עכשיו, מה הבעיה עם הדבר הזה? שבמדידות, במעבדה, זה לא מודל, כן? זה קונקטור. הקונקטור יושב על בורד ולתוך הדבר הזה מתעבר כבל, וכל הדבר הזה נראה איזשהו מקשה אחת, שבסימולציה שלנו זה לא, זה דברים נפרדים. והנקודות חיבור ביניהם, הן נקודות חיבור שונות. עכשיו, אם הוונדור שוב היה נותן לנו מודל מושלם, אז נקודת היתוך שלנו והנקודת היתוך במעבדה, כביכול הם היו תואמות 100%, ואז אין לנו בעיה. הבעיה היא שזה לא מה שקורה. בואו ניתן דוגמה. אז יש לנו פה את אותו קונקטור, קונקטור של אובר שונר, עם הקבל שמתעבר לקונקטור, ואפשר לראות ש... כאן יש איזשהו צ'ופצ'יק, שהוונדור, כדי למדוד את הקבל, הוא צריך אדפטר, כי אין לו במעבדה בדיוק את אותו דבר, אז הוא חבר עוד איזשהו אדפטר קטן, שהוא לא באמת משפיע על הקבל, כי יש לו לוס מאוד נמוך בתדרים גבוהים, והוא כמעט לא מחזיר, אבל הוא מוסיף דילי קטן. והוא משנה משהו, כן? זוכרים את השינוי הזה? זה השינוי, שהוונדור... הוסיף לנו בזה שהוא לא מידה לנו את זה כמו שבמעבדה זה מתחבר, טפלון לטפלון. יש לו פה איזשהו אדפטר קטן. אז ביקשנו ממנו להוציא את האדפטר הזה, והוא אמר שאי אפשר. כן. הם לא יכולים. אז הוא ניסה לעשות כל מיני שיטות של די-אמבדינג, וכל מיני שיטות של להוריד את זה, להגיד לכם שזה שיפר, אולי שיפר קצת, אבל עדיין אנחנו רואים את הדבר הזה, ואי אפשר להתעלם מזה. וזה קונקטור RF, לתדרים מאוד גבוהים של, מסתכלים עליו 40-50 גיגה, בקונקטורים של בקפליין, המצב הרבה יותר גרוע, כן? אתם מקבלים מודל של הקונקטור של הבקפליין, רוב הסיכויים שהוונדור לא ייתן לכם מודל 3D שלו, ואתם, יש שם איזשהו סטאב, וחיברתם את זה בתוך המודל שלכם, ואתם חושבים שתקבלו קורלציה. אז זהו, שלא. זה לא ילך, כן? הקורלציה תהיה מאוד בסיסית והיא תיתן לכם איזשהו ידע מספיק על מרג'ין שיש לכם במערכת, אבל לבוא ולהגיד שהקורלציה תהיה מאוד מאוד מדויקת, אנחנו צריכים את הפיזית, את המודל שישב על הבורד שלנו, בדיוק באותה צורה שזה נמדד במעבדה. אוקיי, שאלות? כן. מישהו בדק שהתופעה הזאת לא קשורה למודים נוספים שמתפתחים בתדרים גבוהים? מה זה?
יש אופני התפתחות שונים של גלל מיקרוגל, תוכתב, שהוא פוגש עם גלל שלא מתאים לו, אז מוצרים מודים אחרים. אוקיי. זה יכול להיות שהתופעה שאתה רואה קשורה דווקא לזה, קשור לזה שהוא פגש בלי הרבה. אתה מדבר פה? תראה, דיברנו על זה עם הוונדור, כן? לא הנתנו את זה סתם. אז הוונדור זה, הוא מספק לנו גם את המודל HFSS וגם את המודל של הקבל, שהוא עושה את המודלינג, הוא לא עושה את זה ביחד. הוא רק מודד את זה במעבדה ביחד, אבל הם יודעים שיש להם את הדבר הזה. ואנחנו רואים גם ב-Joy Time Frequency Analysis שראינו מקודם, אנחנו רואים שבאמת התדרים שהיו אצלנו בעייתיים, הם בעייתיים מהאזורים האלה, של החיבוריות בין שתי הטפלונים, שהם לא אותו דבר. אז הוא אמר לי, תנסה לשחק, תעשה ככה, ככה, אבל זה לא יצא כמו שציפינו, ותן לנו לראות את ההשפעות בתדרים הגבוהים. זה משטח פאוור שהם לא עושים יוצא. אני חושב לדעתי לבדוק את זה, כי זו תופעה שקורית על המשטח של ה-PCV. קורית במעבר לוויות, לוויה שהיא ארוכה מדי, מבחינת רוב שכבה, לדעות גל שאמור להדיר. זה לא הוויות, כן? האזור, הוויה זה פה. כאן זה החיבור של הקבל והקונקטור. כאילו, פה זה ה-PCB, הוויה, ופה מציל הקונקטור, החיבור של הקבל והקונקטור. עוד שאלות? So, all the ground vias here is plated through holes. And so we usually use about 80% plated vias in the simulation. So it's PTH also, but of the vias, okay. So for the signal vias, this is laser vias, and it's, yeah. For the ground vias, we use plated vias, true holes, for the whole simulation. But you didn't adjust the drill holes? No. Okay. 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 שאלה מצוינת, כי יש לי תשובה מצוינת גם. אז ככה, כאשר אתה עושה סימולציה של הכל, הרזולוציה שאתה צריך על מנת לפתור את זה בדיוק גבוה, היא רזולוציה מאוד טובה. הכוח משוב והזיכרון שאותה מכונה תצטרך זה, שוב, אם זה סטרקצ'רים של אינץ' זה אולי אפשרי, אבל כשאתה מגיע לשלוש או ארבע אינץ' זה כמעט בלתי אפשרי. עכשיו, כמות המידע שיש בטרייס של טרנסמישן ליין, אפילו אם אתה ממדל אותו ב-HFSS, אין הבדל בין זה לבין RLGC. אז ככל שאתה תוסיף יותר מידע או יותר משקל על התוכנת סימולציה שלך, ו... הדיוק שלך ירד, כן? כאילו, אתה לא תעלה את הדיוק. אתה צריך להתמקד במקומות שהם 3D. למשל, BGA breakout, למשל, קונקטורים. את האזורים האלה לסמלץ ברזולוציה הכי טובה שאתה יכול. במקומות שאין מידע, תשתמש בכלים שנותנים לך בדיוק את אותו דבר, בלי שום בעיה, כן? RLGC, אנחנו השתמשנו פה בנגטיב די-אמבדינג, שזה עבד מצוין, שזה מובנה בתוך HFSS, עושה את אותו דבר. כן, זה קצת ברמה של לא יעשה לי רזוננס עם המשטחים הקרובים, אז נגיד משהו כמו 200-300 מיל, וחותך אותו עם וייבפורט, היתוך מאוד נקי, ככה שאני יודע שמתי שחיברתי בין שתי החלקים, אז הכל מתחבר מאוד נקי. גם רואים ב-TDR שאין הבדל, לא רואים הבדל בין החיבור, בין הקונקטור נגיד לבין הטרנסמישן ליין. שתי מחוברים ולא רואים איזושהי קפיצה שם. כי זה שתי וייבפורטים שפשוט מתחברים ביניהם. כן.
בהקשר של השאלה ששאלת עכשיו, היה עבודה בדיזיינקון של 2015, שעשה השוואה בין גידול של מערכת שלמה לחלוקה לחלקים, והרצה גם לכל הזמן הרצה ספציפית לאותם כלים שהיו אז, וגם רמת הדיוק, והוא שחבל על הזמן הזה. אז תחלק, תבין איך הוא, אתה יכול להריץ יותר מהר, וסעק את זה. יש בנדור אחד, לפחות שאני מכיר, שאתה יכול להגיד לו, לחתוך את הדיזיין ולהגיד לו, בחלק הזה, תדבר בטרודיזון, בחלק הזה, יש, נכון, אנחנו כולנו מכירים את הוונדורים, אבל אני אישית, אני לא אוהב, אני אוהב לשלוט בזה בעצמי. כאילו, אני אוהב לדעת בדיוק מה אני עושה ובאיזה נקודות, כדי להבין בצורה מאוד מעמיקה לאיזה רמת רזולוציה לצפות בכל חלק. חוץ מזה שהיתרון המשמעותי זה שאתה, ברגע שאתה מפריד אותם, אתה יכול להסתכל על כל חלק ולהבין כמה הוא תורם לך לבעיות שיש לך בצ'אנל. כן, אם יש לך וי, אתה יודע לעשות לה אופטימיזציה, אז אתה יודע להכניס אותה לתוך המודל הזה בתור חלקים נפרדים, הרבה יותר קל לשלוט בכל זה. אוקיי? עוד שאלות? כן. אין בעיה של קאפלינג בין הפרובים? אז עקרונית יש בעיה כזאת כשאתה מגיע למרחקים מאוד מאוד קטנים, כלומר אם שני הפרובים צמודים אז יש לך את הבעיה הזאת. אחד האפשרויות שלך זה להתחשב בזה בזמן של קליברציה, מאוד מאוד קשה לעשות את זה. בעצם אתה צריך לבדוק איזולציה בין הפרובים ולדמות את הקרבה שתהיה לך במדידה. פרקטית, מציע לך לא לעשות את זה, במיוחד אם אתה מתעסק במידול של גיאומטריות של PCB ולא של פאקג'. דבר נוסף שיכול לעזור זה אם הפרובים פונים לכיוונים שונים. כן, לא מסתכלים אחד על השני, עוזר בתדרים שהם יותר נמוכים. יש שם שלוש ברייקאוט שונים באותו המודל, אני חושב. תראה, אם זה באותה שכבה, התוצאות זה היו די טוב, כאילו די קורלטיביות. זה אומר שכמות המרג'ין שהיינו צריכים לקחת על צ'אנל עם אותה שכבה, הייתה מאוד קטנה. ידענו למדל את זה טוב. ברגע שהברייקאוט הוא לשכבות אחרות, בבורד הזה ספציפית היה לנו 4 שכבות ראוטינג, עם בק דרילינג וכל מיני דברים בסגנון הזה, אז ראינו שלשכבות שונות כן צריך לעשות עבודה למדל את הוויות עם הבק דרילינג בנפרד, וראינו ששם כן צריך לקחת קצת יותר מרג'ין. זה לא היה קורלטיבי בתדרים גבוהים, כמו שראינו פה, אם זה לא באותה שכבה. אוקיי, אז אנחנו היום מסתכלים על זה בעצם לכל שכבה, עושים לה קורלציה בנפרד, ואז לוקחים את זה על כל הטריסים של אותה שכבה ומתייחסים אליהם זה. אבל עוד פעם, זה תלוי באפליקציה הספציפית שלך. לא תלוי באפליקציה ובטכנולוגיה שמשתמשים, זה... אתה עושה ברייקאוט זה? כן, בהצלחה. אוקיי, עוד שאלות? אז אפשר לבוא בהפסקה ונשמח. תודה.